מלאכת בורר, מלאכה בשין יוד תת, מלאכת בורר, דין הבורר בשבת. רק ממש כמה מילים של הקדמה לגדר בורר, עוד לפני ההקדמות של השולחן ערוך והמשנה ברורה. יש לנו בעצם כמה אבות שהם סמוכים זה לזה. יש לנו שלושה אבות, לא שלושה אבות וארבע אמהות, אלא שלוש אבות מלאכה ועוד אב מלאכה רביעי שהוא למעשה נסמך וקרוב לבורר. חכמים אומרים יש לנו מלאכה ראשונה שהיא לא בורר, היא דש. דש, והיא דווקא בסימן, בסימן שין כף, זה דש. בסימן שין יוצא, למה השולחן ערוך הפך את הסדר, למה הטור הפך את הסדר, זה בורר. דש זה אב מלאכה, בורר נחלק לשלוש. זורע, בורר ומרקד. שלוש אבות האלה הם למעשה שלוש אבות בבורר שנעשות בצורות שונות קצת. חילקו אותם חכמים לשלוש, מדוע? כדי להגיע ללמדת אבות מלאכות. אוי, ויש קבלה ומסורת ביד חכמים שאדם יכול להתחייב למדת פעמים חטאת בשבת, למדת חטאות בשבת. למה דווקא חטאות? כי במזיד שהוא חייב מיטה, אי אפשר לחייב אותו למתת מיטות ביתים, כי הורגים אותו פעם אחת, זהו, אי אפשר. רק במי כתוב? בטיטוס כתוב שאוספים את אפרו ודנים אותו ושורפים אותו עוד פעם, אוספים ודנים אותו ושורפים אותו עוד פעם, מפזרים ואוספים את האפר, זה איפה שלא זה טיטוס מרבגיטין. אבל אדם רגיל, זהו, הרוגים ביתים, נהרג נהרג. אז אפשר לדבר על למתת חטאות בשבת. אמרו חכמים, צריך להגיע ללמתת, מאחר וכן, לקחו את האב מלאכה של בורר, חילקו אותו לכמה צורות בוררים. למשל, למה זורה, זורה זה גם בורר. מה זה זורה? בזמנו היינו רואים פה את הערבים עושים את מלאכת הזורה, היו עושים קר, לכן קוראים לזה קרי, קריב, כמו קרית כזאת של תבועה. אולי קודם כל דשים את התבועה. מה זה דשים את התבועה? דש זה הפרדה, הפרדה. זה לא ברירה, זה הפרדה המוץ מהחיטה. דש, הפרדת המוץ מהחיטה. ועדיין, אז למה זה לא בורר? כי עדיין מעורבים, ועדיין מעורבים. יש תערובת, אז זה עדיין לא בורר, כי זה רק דש. למה הדבר דומה? איפה יש לנו דש? חליבה. חליבה, חליבה זה סוג אחר של דש. מיד נגיע, יש שאלה מצוינת מה שאתה אומר, אבל מיד נגיע. אבל כאן בהפרדת המוץ והתבועה, אני אומר איפה יש לנו דבר דומה? בוטנים, סחיטה, עוד פעם, זה כבר דומה לחליבה. הפרדת הבוטנים, בוטנים כלופים שמפרידים אותם ככה בידיים, מפרידים בעצם את הקליפה האדומה החומה מהבוטן ודשים את זה. אלא מה? אנחנו, אז איפה זה כתוב? אלא זה כתוב, כן? בשין יוטט סעיף וו, אין מוללים מלילות. תשאלו למה זה שייך לסימן שין יוטט? שין יוטט הרי שייך למלאכת בורר, ואין מוללים מלילות. קושיות על השולחן ערוך. מה? מלילות.
בסדר, אבל יש לנו סימן שלם לשין כף, סימן של דש. אז למה אתה צריך להכניס דש בתוך מלאכת בורר? יש פה גם בורר, זה נכון, אבל הוא לא נידון כדין בורר. אבל אין קושיות, אתם יודעים שהיה פעם רבי שלמד עם תלמיד אחד, סליחה שאני אומר את הבדיחה, בלי קשר, שולחן ערוך, קוטנו עבה ממותנינו וכולו זה, טור השולחן ערוך, אין מה לומר עליהם, אבל הסדר שלהם הוא לא תמיד מי יודע מה. אז פעם היה רבי שישב עם תלמיד, והגיע פעם ראשון בספר ויקרא, הגיע לתנשמת. אז התלמיד שאל אותו, מה זה תנשמת? אז הרבי אמר לו, זה עוף משוגע. אחר כך הוא הגיע לשרצים, ובשרצים הוא גם מצא תנשמת. אז התלמיד שואל את הרבי, מה זה תנשמת? פה זה היה בו, אמרתי לך, זה עוף משוגע. אז עכשיו הוא גם בשרצים, מה אתה קושיות עליו? זה מראש אמרתי לך, זה עוף משוגע. זה בדיחה ירושלמית של 100 שנה לפחות, כן? אז מחילה שאני אומר את הבדיחה על השולחן ערוך, אבל השולחן ערוך לפעמים שם פתאום איזה הלכה, למה השולחן ערוך? עוד פעם, זה טור, זה לא רק, זה טור. כן, אז מה הנקודה בדש? בדרך כלל דש אין את ההפרדה, ואילו הבורר, מה עושה הבורר? הבורר כבר מפריד ממש, איפה שחורים? וכאן זה כבר לא רק הפרדה, אלא זה הוצאת הפסולת קו נטוי האוכל מחברו. פירוש כותב אותן או פסולת מאוכל או אוכל מפסולת. זה בורר. תשאלו, אז למה, מה זה דש? מה זה חולב? חולב איסורו משום דש. החולב, למה איסורו משום דש? כי החלב בלוע בעטין. איך בנוי עטין של בהמה? העטין בנוי נקבוביות. הוא עברירי, הוא ספוגי, וזה כמו לשחות ספוג. זה נכון או לא? אתם עוסקים בחליבה גם בידיים או לא? קצת, מגיעים, זה ספוגי. זה בשר ספוגי שיש בו בקבוקונים, והבקבוקונים האלה סופחים את החלב ומוציאים את זה, וזה לא בשר מחלב, זה לא חלב מבשר. זה החידוש של התורה שאפשר לשתות חלב למרות שהוא נחלב מתוך הבשר. וואה, איזה נורא והיום. יותר מזה, חכמים אומרים ש אפשר לקחת, שוחטים פרה, אפשר לקחת את העטין שלה ולצלוט אותו, רק קוראים אותו, עושים חיתוך וצולים אותו, ואז מה אוכלים בעצם? אוכלים בשר וחלב. אז הגמרא בחולין מספרת שאשתו של רב נחמן אמרה, אני הייתי רוצה לטעום פעם בשר וחלב. אמר לעבדיו, זביקו לה כחלה, תצלו לה את העטין, תטעם טעם בשר וחלב, אבל טעם שהתורה התירה. מדוע? כי החלב לא פירש. ברגע שחלב פורש, זה נאסר. הלכות בשר וחלב, נעזוב. הדש. הדש זה מפרק. כלומר, הוא לא, הוא רק מפרק דבר מתוך דבר. אבל הוא לא מפריד. אלא מה? שבחליבה אנחנו עושים את שתי הפעולות יחד. חולב, תחילתו דש, וסופו מה? בורר. בסופו בורר. תחילתו, הוא מתחיל כשזה בלוע, והוא בעצם רוצה רק לפרק, אבל בפועל הוא גם בורר את זה, גם מפריד לגמרי, לא רק עדיין מעורבים, אלא בסוף הזה זה כבר לא מעורב החלב. מכאן שתמיד הולכים אחרי תחילת הפעולה. תחילת הפעולה היא הקובעת האם זה יהיה דש או יהיה בורר. לכן סחיטת פירות, סחיטת ענבים היא דאורייתא. זו אותה פעולה כמו של דש. בדש יש לנו, אם כן, דש, אם אנחנו כותבים את כל ה... שוב, נלך בדש, סוחט ענבים, שזה דאורייתא. ענבים, גם זיתים זה דאורייתא. שאר פירות,
שאר פירות לרבנן. זוכרת ענבים וזיתים בבית, זיתים וענבים, זה דאורייתא. מדוע? כי המשקה יוצא מהם, הוא משקה, הם גם נועדים לזה, השמן זית משבח את ה... זה יותר טוב מאשר זית, היין יותר טוב מאשר ענב, זה משביח אותו, על זה התורה חייבה. וגם, כפי שאמרתי, גם קדש בתבועה, בתבועה, וגם חולב. כל אלה הם אב מלאכה דש. שחלקם, כשאמרתי, מסיים גם בבורר, זה מסתיים בבורר, אבל אנחנו הולכים לפי תחילת הפעולה, ולכן קוראים לזה דש ולא בורר. הבורר זה כבר, נעשה פה את הקו המפעיל בין זה לזה, הבורר כבר הוצאת את הפסולת או האוכל מחברו אחד מהשני, שחלק מהם מותר, חלק מהם אסור. יש שאלה. אבות, יש לנו אבות שנקראים, אב מלאכה אחד שנקרא מלאכה גרועה. מה נקרא מלאכה גרועה? למה קוראים חכמים מלאכה גרועה? הוצאה מרשות לרשות היא מלאכה גרועה. מדוע? תגידו סברה, למה הוצאה מרשות לרשות זו מלאכה גרועה? מה ההבדל בין קוצר לבין מוציא מרשות לרשות? קוצר. אין הבדל בחפץ, מה? לא רק שאין שינוי במציאות, כמו שקצר, כמו שהעברתי מרשות לרשות, אני גם יכול להחזיר את זה לאותה רשות שהוצאתי, כן? יש סיפור על הגולם מפראג, שפעם לא היו דגים, אז המהר"ל שלח אותו לדוג דגים. מכירים את הסיפור? אבל הוא של הדוג דגים, אז הוא דג, כן? אז הוא כבר מילא שק וזה, וממשיך לדוג, כבר ערב שבת, והגולם לא חוזר הביתה. אז אמרה לך לחפש אותו, ראה אותו דג, אז הוא צריך לומר חוק, לא צריך, כבר השגתי דג, לא צריך, אז לקח את כל השק, שפך אותו חזרה לנער, כי אם לא צריך, אז לא צריך, גמרנו. זה אותו דבר גם בצד גם, למה הזכרתי את המקרה? צדתי, אני גם יכול לשחרר. זה סוג של מלאכות שבעצם לא חוללתי שום דבר. היה זבוב יטריד אותי, זבוב טרדן, עשיתי לו ככה, תפסתי אותו ביד. ביום חול, בסדר, בשבת, מה, אני מוציא אותו החוצה מהחלון, זורק אותו החוצה, מה עשיתי? אין דבר כזה, צדת. נכון שצדת זבוב זה דרבנן, אבל גם דרבנן זה משהו, זה לא, זה מותר. אז צדת זבוב, או זה דרבנן. וזה נעים לפעמים אפילו לעשות לו ככה, לקשקש אותו ביד, ולשמוע אותו איך שהוא מזמזם בתוך היד, וזה יום חול, חופשי, חופשי. בשבת? לא, שבת אסור, למרות שהמלאכה כשלעצמה היא מלאכה גרועה. ניקח מלאכות שמלאכות טובות, בונה. בניתי משהו, זה נכון שאם שם מכסה על סיר או דבר כזה, אני יכול גם לפרק אותו, בסדר, אבל באותו רגע בניתי, שיניתי משהו במציאות, כמו שאמרנו, לא היה לי גגון, עכשיו יש לי גגון, אני יכול לפרק אותו, אבל בניתי משהו. כותב, מוחק, מבעיר, מחבק, כל זה, ודאי ששיניתי משהו במציאות, חורש, זורע, קוצר, כל אלה שיניתי, שוחט, מפשיט, שוחט, זהו, אי אפשר להחיות אותו מחדש, את הבהמה שנשחטה, נשחטה. בורר ומלאכה, מה עשיתי? היה מונח אחד, לקחתי מפה ומפה, מה עשיתי? כן? יותר מזה, אם נבוא לאסור הפרדה, לא נמצא ידינו ורגלינו. מדוע? עכשיו אני כאן, מקרה מציאותי, אדם אוכל דג, ובדג לפעמים יש עצמות, וכידוע אחד הכללים נקרא כבר בכללים בבורר, האיסור, עיקר האיסור בבורר, פסולת מתוך אוכל. לא נלך רק לזכור, אנחנו יודעים את הדבר הזה, רק את הכלל. אדם אוכל דג ופתאום בפה הוא מרגיש שיש לו עצם, מה יעשה? וואי, אנחנו סיבוך, מה יעשה? מה? איך יוציא? הרי אז הוא בורר פסולת מתוך אוכל. אז אומרים חכמים, דרך אכילה וכך. כלומר, אי אפשר לאסור את כל הבוררים שבעולם. כי יש דברים שם דרך אכילה וכך, ודרך אכילה זה לא בורר. טוב,
זה כלל שכללו אותו חכמים ונחלקו למשל רק לידיעה. לכן הסיבה, כפי שאמרתי, למרות שבורר פסולת מתוך אוכל זה חייב דאורייטה, איסור דאורייטה, והוא חייב על כך, גם אם הוא בורר ביד, גם אם זה, אבל להוציא מתוך הפה מותר. מדוע? כי זה דרך אכילה וכך. ובביאור הלכה יש אפילו לא רק בתוך הפה, אתה מחזיק לפניך חתיכת דג, אתה רואה שהיא מלאה עצמות, אתה רוצה לאכול את הדג בשבת, אז מותר לך להוציא עכשיו, זה החתיכה שאתה רוצה, תוציא את העצמות החוצה, בורר פסולת מתוך אוכל, איסור דאורייתא, ותאכל מיד את החתיכה. בכל שזה סמוך ממש לאכילה, אז זה בסדר. זה נקרא סוג של ברירה לאלתר, ש... לפני שמגישים את זה לשולחן. אמא? לפני שמגישים את השולחן, אם אתה רוצה, שאלת, רואים, אתגרת אותי. תראה, במשנה ברורה, בקונבנציונלי זה בקוף מם, עמוד ב' למטה, בביאור הלכה. ולא קונבנציונלי, לא יודע. מה? זה סוף סעיף, זה ביאור הלכה מאוד מאוד ארוך, השורות האחרונות... מה? הבורר, היו לפניו, לא, זה הוא הלכה שמתחיל, הדיבור מתחיל, הבורר, פסולת, כן, תחילת סעיף ד', אבל סוף הביאור הלכה, זה לא, זה עוד פעם, זה לא סוף הביאור הלכה, אצלנו זה בעמוד למטה, אבל זה לא סוף הביאור הלכה, זה כמה שורות לפני סוף הביאור הלכה. בשורות, שוב, בקונבנציונלי זה בקוף מהם עמוד ב'. היו יצא מכל, ארבע שורות אחרונות בקונבנציונלי. היו יצא מכל זה. אתה רואה, נתנאל, כדאי לך, שאלת אז תראה בה בעין. היו יצא מכל הנעל, דבעת האכילה הגופה, המקיל וקולף העצמות מן הבשר, בוודאי לא נוכל למחות בידו. ואפילו לתקן קודם אכילה באופן זה, גם כן לדעת הרמה והמרשל, דרך אוכלו עם כוונתו לאכול הבשר לאלתר. עם כוונתו לאכול הבשר לאלתר. ויש לצרף גם כדעת איזה מנהג ראשונים, שיהיו סוברים, זה לאלתר, מותר פספורת מתוך אוכל. ואף דרבים האוסרים וכנל, אנחנו פסקנו, וכל מקום בעניין זה יש הרבה ספרות להקל, וכנל לא נוכל למחות ביד המתירים. שמע ככה, כל האנשים פתאום רוצים להתקשר דווקא בזה הזאת. זה 9:30, הם לא יודעים שזה רק מאלף עד ה' 9:30, זה טוב. לא נמחל, כן. אבל הדרגה שלישית, לתקן דבר זה לאחר זמן, כמו שנוהגים מסעודות גדולות, יש להיזהר מאוד, כמו שהבאנו בשם המאמר מרדכי וכולי. זאת אומרת, מחלק לשלוש רמות. לנקות את העצמות במטבח ולהגיש לשולחן, זה הרמה הכי קשה להתיר. להגיש צלחת עם דגים ועם עצמות לשולחן, האדם בורר את כל העצמות ואוכל, אין למחות, אומר המשנה ברורה. ועוד דרגה יותר קלה, זה אני אוכל חתיכה, מפחית חתיכה, מוציא ממנה את העצמות ואוכל את החתיכה הזאת. שזה בוודאי אין למחות בידו, לא נוכל למחות בידו. המשנה ברורה אומר, לא נוכל למחות בידו, זאת אומרת מה? קצת עדיף שלא. כשהמשנה ברורה אומר, לא נוכל למחות בידו, זה כבר בסדר. מי שמכיר את לשונו, המשנה ברורה כל כך דקה, כל כך זהיר, שכשהוא אומר לו נוכל למחות בידו, זה בסדר. זה אפשר להגיד, אנחנו גורם לך תחילה. זה משנה ברורה, לא נוכל למחות בידו. כן. אם זה יעשור כאילו להשאיר מהדן, מה לעשות? להשאיר מהדן? מה זה להשאיר? אם עשיין פה, זה לא בורר. בורר צריך להיות שני מינים. אוכל ופסק. מה ברר? אתה דאג אחרי זה. את הדג, לא שמעתי את המילה. האם לברור ולהשאיר, נכון, אתה חייב לאכול, ודאי. אם בררת, אתה חייב לאכול. לא, מה זה בשביל לאכול? הוא אכל חצי מהדג. הוא התכוון לאכול את כל הדג. רוצה לאכול. בסדר. טוב, בעיה. טוב, לכתחילה, לא הברורנו. מה שבאתי לאחר כך. כן, לכתחילה להיזהר מאוד. עוד פעם, המשנה ברורה אומר להקפיד. אז אם אתה חושב שתאכל רק חצי דג, תחתוך את החצי דג
ותברור אותו, גמרת אותו, אתה רוצה גם את החצי השני לבריאות, תעשה גם זה, אבל זה בעצם אנחנו נוגעים באיסור בורר. מה שהמשנה ברורה אומר, נוגעים באיסור בורר, אלא זה על הגבול דרך אכילה בכך, ולכן אנחנו מתירים. טוב, אלו דוגמאות שלא רציתי ללמוד את ההלכות. אתה גירה אותי, אז אמרתי, טוב, ברגע אם תבור הלכה, כן? כי זה היה בדיוק על הנקודה שהערת. אבל מזה נראה רק, שוב, בורר, יש דיון ארוך, בא ביאור הלכה, עוד פעם. מה הגדר של בורר? נראה בסעיף ג' בביאור הלכה, דיבור מתחיל לאכול מיד. שוב, זה בקוף מם עמוד א'. הנה בספר ישועות יעקב, הקשה בעיקר מלאכת בורר. אפילו בורר פסולת מתוך אוכל, המי חייב. הרי הוא מלאכה שאין צריך לגופה. שהרי לא צריך לה פסולת כלל, אלא שבוררו כדי לדחות הנזק מעליו, הרי הוא כמוציא מת על לקוברו. המשנה נותנת דוגמה מה זה מלאכה שאינו צריך לגופה. אז עוד פעם, לפתוח סוגריים, עושות קצת כללים. אמרנו כמה פעמים, המשנה לא אומרת כללים. מה היא כן אומרת? פרטים, מקרים. מקרה, דין וטעם. את הכלל תגזור מתוך המקרה. למה המשנה לא נותנת כללים? כי הכללים הם נשמת התורה. הם נשמת תורה שבעל פה. כללי תורה זה נשמת תורה שבעל פה. ורבי כשכתב את המשנה לא כתב את הכללים, מפני שכל כתיבת המשנה הייתה בהתר, בדוחק של עת לעשות להשם הפרו תורתך. לכתוב את המשנה זה היה קשה. ולכן רבי סילק את הכללים. איפה כתוב הכלל של המוציא מחברו עליו הראיה? המוציא מחברו עליו הראיה. אין כלל כזה במשנה. בגמרא כן. בגמרא, במציע, בבטרה, יש פרק שלישי, אחר כך דיונים על גם על חלוקה, כן. יש, אבל ושם גם שם מדובר על הוצאה. אבל המוציא מחברו עליו הראיה זה לא כתוב במשנה. או מלאכה שאינו צריך לגופה, לא כתוב במשנה. איפה זה כתוב? בגמרא כתוב. כי הגמרא כבר כן מתרגמת את המשנה לכללים, בגלל ירידת הדורות. הדוגמה שרבי הביא במשנה למלאכה שאינו צריך לגופה. המוציא את המת על מנת לקוברו, זה מלאכה צריכה לגופה. מה זה מוציא את המת? אדם נפטר בבית, ומוציא אותו כדי להוליך אותו כבר בדרך לבית העלמין, ישים אותו שם, יעבור, יחפרו, במוצאי שבת יקברו אותו. זה מלאכה שכן צריכה לגופה, כי אני הוצאתי אותו כדי להביא אותו לבית העלמין. אבל המוציא את המת לא על מנת לקוברו, אלא הוא מפריע פה. הזמנתי כהנים לסעודת שבת. משפחה, הזמנתי כהן לסעודת שבת בצהריים. פתאום, אחד מבני המשפחה, אני עושה את זה עכשיו, סליחה, מסוג הבדיחות השחורות, כן? אחד מבני המשפחה קפץ, החליט להיפטר מהעולם. עכשיו אני בבעיה, איך אני אקיים סעודת שבת? אני לא יכול, מה, אז מה אם מישהו נפטר, סעודת שבת צריך לקיים. אז אני צריך לקיים סעודת שבת, אבל אני לא יכול להזמין את הכהן, כי יש לי פה מת, אז אני מוציא אותו החוצה. למה אני מוציא אותו החוצה? כדי להציל את הבית מהטומאה, כדי שהכהן יוכל להיכנס. אז זה נקרא מלאכה שאינו צריך לגופה. כי הוא לא צריך את המת בחוץ, הוא צריך שהוא לא יהיה בפנים. זאת הדוגמה. אז אומר ישועות יעקב, מה שמביא המשנה ברורה, הנה בספר ישועות יעקב, ביקשה. אם יש לי שוב, אני אקרא את הדג, איך אומרים, בשם רב חיים מבריסק, אומרים, דהייליגה פופיק, הקורקבן הקדוש, כן, אז מה זה הכל? בסדר, זה הכל בטיחות, זה שהביאו לו פעם קורקבן, זה הקורקבן הקדוש, חכמים כל הרבה מדברים על הקורקבן הזה, על נקב הקורקבן וכולי, קורקבן, הייליגה פופיק, זה הקורקבן הקדוש, תרגום מדויק, כן? הדג הקדוש, שכל כך הרבה מדברים על הדג ועל העצמות של הדג הזה, טוב, הדג הקדוש, נכון,
יוסף מוקיר שבי, שהיה מוקיר שבת, קנה דג ומצא בתוכו את המרגלית, כידוע מכועסו חכמינו מפורש, וקבע בדברי חכמים. אז הדג הזה, שאנחנו, יש פה עצמות, ואנחנו רוצים לאכול את הדג, אז עכשיו כשאני מסלק את העצם לכאורה, שואל הישועות יעקב, אז נדמה, בית שיש בו מת, ואני מוציא את המת כדי שלא יהיה פה בבית, וזה מלאכה שאינו צריך לגופה, שלפי רבי שמעון, זה איסור דרבנן. אז אותו דבר, אם אני מוציא את העצמות, למה אני מוציא את העצמות? אני צריך אותם בחוץ, לא צריך אותם בחוץ, רוצה שלא יהיו בתוך הדג, אז אני מוציא את העצמות, אז אומר הישועות יעקב, כי זה מלאכה שאינו צריך לגופה. אז כל מלאכת בורך, רובה מלאכה שלא צריך לגופה, אז זה חייב עליה, לפי רבי שמעון, פטור עליה, בי שלמה לפי רבי יהודה, רבי יהודה מחייב גם מלאכה שלא צריך לגופה. אבל רבי שמעון פותר, זה איסור דרבנן. אז איפה יש לנו בורר? דאורייתא מלאכה, דאורייתא בבורר. זאת השאלה, אז יש פה ביאור הלכה, הוא אומר לנו, נקרא עוד כמה שורות בביאור הלכה, רק לדעת שוב את ה... אני אומר את זה כהקדמה למלאכת בורר, לפני שלומדים את הלכות בורר, הקדמה למלאכת בורר, כן. אנחנו נמשיך לקרוא בביאור הלכה, הנה בספר ישעות יעקב ביקשה, בעיקר מלאכת בורר, אפילו בורר פסולת מתוך אוכל, שזה נחשב כמלאכה. המי חייב, הרי הוא מלאכה שאינו צריך לגופה, שהרי אינו צריך להפסולת כלל, אלא שבוררו כדי לדחות הנזק מעליו, והרי הוא מוציא את המת לקוברו, זה לא, לקוברו זה... אולי גם זה דוגמה שיש בו משנה, אבל כן. ותירץ, זה עניין מלאכת בוררו, שהפסולת אינו ראוי לאכילה, וגם האוכל אינו ראוי כל כך לאכילה, עם הפסולת שבתוכו. גלל כן, מה זה גלל כן? בגלל כן, גלל כן זה בגלל כן. אנחנו לא רגילים לשימוש הזה, בהורדה של הבית של בגלל. גלל כן, הוא מפריד הפסולת מן האוכל, ואם כן המלאכה אינה נקראת על ברירת הפסולת, רק דמתקן האוכל שיראוי לאכילה, וזה המלאכה צריכה לגוף האוכל, דמשווי לאוכל גמור. זאת אומרת, מלאכת בורר, מה עניינה? תיקון האוכל. זהו, עד כאן, אחר כך רבי שלמה דן בדבריו, ולפי זה, כן. אבל נראה את הכלל. הכלל הוא מלאכת בורר נחשבת כמלאכה, כי הוא מתקן בזה את האוכל. כן. מכאן צריך לעבור באמת על הקדמת המשנה ברורה, יש סימנים שיש להם הקדמה של המשנה ברורה, נאמר בקצרה, אחר כך נקרא גם את ההקדמה, יהיה לנו כבר חזרה. מלאכת בורר בעצם מתאפיינת, מוגדרת בשלוש פעולות, שכל אחת מהן היא מלאכת בורר. כל אחת מהן היא מלאכת בורר. אולי בעצם כתבתי קודם, אני רוצה לחזור רגע לחזרה. לפי שאני נכנס למלאכת בורר, אני רוצה לחזור לך. הזורה. הזורה, מה הייחודיות שבזורה שהוא שונה מבורר? איך זורים ברוח? התחלתי לתאר את זה והפסקתי באמצע משום מה. זורה, זה עושים, א', דשים את התבואה, מפרידים את המוץ מהתבואה, אבל הכל מונח אחד, עושים ערימה גדולה ומביאים עתי חפירה, וכשיש רוח היינו רואים את כל הילדים רצים, הילדים הערבים בחווארה רצים, כשעוד חווארה הייתה פנויה מבתים, ואז השדות היו קרובים לכביש, אפשר היה לראות את זה, היום כבר הכל מלא בתים, צערנו אין שם איסורי בנייה וטאבות ורישיונות וזה, כל אחד, כולם בונים. אז כשיש רוח, קוראים לכל בני המשפחה וכולם עם עתי חפירה, תוקעים בערימה, זורקים את הזה כלפי מעלה, והמוץ אף ברוח, והחיטה כבדה נופלת. סופו של דבר נשארת חיטה נקייה, סוג של נקייה, בוודאי מתערב עוד הרבה מוץ, אבל בימינו עושים את הברירה בצורה אחרת, מכונות, אבל הברירה פשוטה. מה נגיד החולשה של בורר? הוא עצמו לא בורר כלום. מי בורר לכאורה? מי מפריד את המוץ מהתבואה? הרוח. זה נקרא, זה בעצם מזכיר לנו בבבא קמא, כוח אחר מעורב בו, אש. אש, כוח אחר מעורב בו. אבנו סכינו מסעו, שניחן בראש גגו, ונפלו ברוח מצויה, והזיקו תוך כדי נפילתם.
אני שמתי אותם על הגג, מה אתה רוצה? בא הרוח, הרוח, תשיב את הרוח, מה אתה רוצה ממני? אומרים חמים, לא. אתה חייב גם על מעשה של הרוח. בשבת, מלאכת מחשבת עשרה תורה, מאחר שאתה מנצל את הרוח לברירה, זורה נחשב כאב מלאכה. אבל לכן הפרידו אותו חכמים מבורר, כי בורר זה הכל אני עושה ביד. בורר זה או בורר קמח, או בורר בדרכים אחרות, יש הרבה סוגים של בורר, בורר אוכל מתוך פסולת, כן. בבורר, בורר זה בדרך כלל מה שמונח לפניו, מרקד זה בעזרת כלי, בעזרת כלי, מרקד זה בעזרת כלי. כלי. זורה זה כפי שאמרנו שימוש ברוח, שימוש ברוח, אוקיי, אמצעי ברירה. ברירה זה בלי, בלי כלי, בלי רוח. זהו, זה בורר. לכן חילקו חכמים לשלוש אבות, שכל אחד קצת שונה בצורת העשייה שלו. הכלל בבורר, תפריד את מלאכת בורר ונלך אותה פה לכתוב בגדול בורר. בורר נחלק, יש לו שלושה כללים. בורר בכלי, בורר פסולת מאוכל, ובורר על מנת להניח. בורר בכלי ברירה, יש לנו כלי שהוא כלי דאורייתא, ויש לנו כלי דרבנן. וכלי זה לא מרקד כבר? נכון, אולי זה מרקד, נכון, הם צודקים, שאולי בורר בכלי, זה לא יכול להיות. מרקד זה בנפה באמת. נכון, בקנון ותמחוי, נכון. אולי זה עובר למרקד. יש תערובת, תערובת בתוך הבורר באמת בין זה לזה. חכמים אומרים, כלומר, הגדרה של מרקד, וזה לא נכון, זה שייך גם לבורר. חכמים אומרים, כל אחד מאלה חייב. כל אחד לבדו חייב. אנחנו אומרים, כל אחד לבדו חייב. איסור דאורייתא וחייב. כלומר, הבורר בכלי, אם כן אנחנו מגיעים לשלוש הלכות, הבורר בכלי, גם אם ברר אוכל מפסולת על מנת לאכול מיד, שבזה ניטרלנו כאילו את שני המרכיבים האיסוריים הבאים, כי פה, מה ההבדל? בורר פסולת מאוכל, הניגוד הוא כמובן אוכל מפסולת, אוכל מפסולת. הבורר על מנת להניח זה לאכול לאלתר. לאכול לאלתר, זה הניגוד. והבורר בכלי, אז הניגודיות שלו זה בורר ביד. הבורר בכלי, יש לנו מרכיב אחד של איסור, גם אם הוא בורר אוכל מפסולת על מנת לאכול לאלתר, חייב על זה. הבורר פסולת מאוכל, גם אם הוא בורר ביד ולאכול לאלתר, חייב. הבורר על מנת להניח, גם אם הוא בורר ביד ואוכל מפסולת, חייב. כלומר, מספיק מרכיב אחד כדי להפוך את זה לאיסור דאורייתא. לא צריך להיות שלוש מרכיבים, כל אחד מספיק כדי להפוך אותו לאיסור דאורייתא, גם אם שני המרכיבים האחרים הם לכולה, כלומר, אין בהם איסור, איסור דרבנן, לא משנה. המרכיב הזה די בו כדי להפוך את זה לאיסור דאורייתא. כן. עכשיו נקרא באמת את הקדמת המשנה ברורה בסימן שני יוטט, כדי שאפשר יהיה להתחיל את הסימן הזה כ... הנה, בורר הוא אחד מלמדי תוות מלאכות של שבת, וחייבין עליה גם כן חטאת בשוגג ומיטה במזיד, כמו על שאר מלאכות. ובעוונותינו הרבים הרבה אנשים נכשלים באיסור בורר, ועל כן נראה לבאר אותה בעזרת השם בכל פרטיה, ואקדים לזה הסימן הקדמה קצרה, והוא אין חל איסור בורר מן התורה כי אם באחד משלושה אופנים, שאז דרך ברירה היא כן בכל.
אחד משלושה אופנים, הנה זה מה שכתבתי על הלוח, אחד משלושה אופנים. א', אם בורר פסולת מן האוכל, והמשנה ברורה מדגיש, אפילו בורר בידו, שכאן הבורר בידו הוא גורם פטור, הוא גורם להתיר, בורר בידו, ודעתו לאכול מיד, מה זה דעתו לאכול מיד? לאלתר, אז שני המרכיבים לכולה, חייב. גם כן חייב שזה דר ברב יכול לברור הפסולת מן האוכל. ב' אם הוא בורר בכלי שדרך לברור בה כגון בנפה וכברה, חייב אפילו בורר האוכל מן הפסולת ודעתו לאכול מיד, שכן דרך הבורר בכלי פעמים הוא בורר האוכל מן הפסולת, כגון שנקווה הכברה דקים והאוכל הוא גס, ופעמים הוא להיפוך. משנה ברורה רק אומר מה נחשב כבורר, תמיד מה נחשב כבורר. אומר, נותן פה דוגמה, נקווה הכברה דקין והאוכל הוא גס, אז מה נופל בעצם? הפסולת נופלת. זה מה שעושים ברשת של כושרות, לברור אורז, אז מה עושים בכושרות? היום בישיבה יש מכונה לברירת אורז, ושוב, היא בנויה על אותו יסוד, הפסולת, הם מרקידים על איזה, איך זה בנוי המכונה כשבוררים שם את האורז. הפסולת נופלת, והאורז, האורז רוקד, האורז נשפך על זה, הפסולת נופלת. גם בשיטה, באמת שיטה ש... פותחה בכושרות, שמי שרוצה לברור ידנית, יש, אפשר לקנות בכושרות, ציוד שמוכרים אותו בכושרות, זה ציוד, זה נפה מיוחדת עם נקבים יחסית גדולים, זה לא נפה של קמח, אלא נפה עם נקבים גדולים, כדי שהאורז לא יוכל לעבור, והפסולת תוכל לעבור, ואז גם התולעים נופלים וגם זה. והכלל השני הוא זה משטח כתום, שזה בעצם הונהג אצלנו בבית. אנחנו שנים אשתי גילתה יחד ברירה זדמית, עבודה משותפת של האישה ובעלה, גילינו שמשטח כתום זה המשטח הטוב ביותר לברור עליו, ולכן יש לנו צלחות כתומות בבית. כשהקמנו את כושרות, אז אמרנו, טוב, צריך לברור על גבי משטח כתום. אז היום יש לי כושרות, משטחים כאלה, אפשר לקנות משטח מחומר, איך קוראים לו, לא זוכר, חומר כזה, שמשתמשים בו בגנים, חומר עדין, גס, אבל הוא משטח כתום, בוררים עליו, ועליו רואים הכי טוב. אין עוד חומר שרואים עליו טוב כמו משטח כתום. וברוך השם שזה מתחדש אצלנו בביתנו, וזכינו לזכות בו גם עוד אנשים אחרים. הנפה הזאת של כושרות מיועדת שהפסולת טיפול, ועל זה אומר המשנה ברורה שנקווה הכברה דקין והאוכל הוא גס, ואז הוא נחשב למה? בורר אוכל מן הפסולת. בואו נחפש הגדרה. אז מה זה, מתי זה בורר אוכל מן הפסולת? מה שנשאר בידו זה הדבר הנברר. בקמח למשל, מה נשאר בידו באמת? הפסולת. אז זה בוודאי בורר, דרך בורר בכך. אומר המשנה ברורה, לפעמים דרך בורר זה גם להפך, שנשאר בידו האוכל ויורדת הפסולת. אבל אז למה זה דרך בורר? כי זה בכלי. אז זה הרמה הראשונה, בורר בכלי ולא ביד. הנקודה הראשונה שהזכרנו, כן. ואם הוא בורר בכלי שאין דרך לברור, פטור אבל אסור כדלקמק, כמו שחילקנו כלי דאורייתא, כלי דרבנן. וגימל, אפילו אם הוא בורר אוכל מן הפסולת, אוכל מן הפסולת שזה מרכיב לכולה, ובידו לא בכלי, אך שדעתו לאכול לאחר זמן, חייב, חייב. ואם כן, מתי יהיה מותר לברור? היתר לברור, מתי יהיה בורר? היתר לברור. מתי יהיה היתר לברור? ההיתר לברור יהיה בשלושה מרכיבים לכולה. שלושה מרכיבים לכולה.
שזה אומר בורר, בורר בידו, בורר בידו, אוכל מפסולת על מנת לאכול מיד. זה נקרא, זה שלושה מרכיבים לכולה, זה מותר. כל זה מותר. כלומר, בהתקיימות, צריך לזכור, יש דברים שבהתקיימות שלושת התנאים לחומרה חייב. פה זה להפך. בהתקיימות שלושת התנאים לכולה מותר. בהתקיימות תנאי אחד לחומרה כבר אסור וחייב אפילו מן התורה. זה הכלל. כן, זה בעצם הכללים בבורר. היתר באמת נצטרך ללמוד את השלוש, ארבעת הסעיפים הראשונים בשולחן ערוך. הם מאוד מאוד מדויקים, עמוסים, מאוד מאוד מדויקים. ואחר כך נצא מזה למרחב באמת לראות עוד כמה דברים. טוב, להיום באמת נעמוד כאן, בעזרת השם, נמשיך.